ברוכים הבאים ליום ה-16. לחוות הכרת תודה זו אחת הדרכים היעילות ביותר להתחבר לנשמה שלכם. כאשר אתם מרגישים הכרת תודה, האגו שלכם זז הצידה, ומאפשר לכם ליהנות מאהבה, חמלה והבנה גדולות יותר. הכרת תודה אמיתית היא גם אחת הדרכים החזקות ביותר להזמין יותר טוב אל חיינו. זה כאילו שאתם אומרים ליקום, בבקשה תביא לי עוד מזה. הכרת תודה אינה תלויה בשום מצב, נסיבות, אדם או חוויה. כאשר אתם מתחברים לשמחה הפנימית האמיתית הזו, אתם חווים אושר ללא סיבה. עצם היותכם בחיים, להתבונן בכוכבים, ולהעריך את הנס של החיים עצמם, מביא לכם אושר. כדי להרגיש הכרת תודה, חישבו על כל המתנות הנפלאות שאתם נהנים מהן בחייכם. מערכות יחסים אוהבות ומטפחות, חיבורים שיש לכם עם ישויות מיוחדות מאוד, נס הגוף והמוח הפורה שלכם, ונוחות חומרית. הערכת החיים בדרך זו מסירה כל מחשבה של מחסור או מגבלה, ומזכירה לכם את הדברים החיוביים שמקיפים אתכם. אתם מבינים שכל מה שאתם חווים הוא מתנה. כשאתם נכנסים למקום של הכרת תודה, שימו לב להתרחבות, לאהבה, לחמלה ולתחושת הקשר שנכנסות אל לבכם. מצאו שלווה בידיעה שיש תוכנית אלוהית שמקדמת אתכם בדרך ההתפתחותית שלכם. הבינו את זרע הטוב בכל מצב, ואמצו כל רגע בחייכם כהזדמנות להתפתח, להיות ישות אוהבת ומודה יותר. חישבו על הדברים הרבים שאתם מעריכים בחייכם. למנות את המתנות הרבות של חייכם ולהכיר תודה עליהם, יפנו את הדרך לשפע גדול עוד יותר לזרום לחייכם. על ידי הודיה על כל מה שיש לכם, והתחייבות לחיות את חייכם בהערכה עמוקה, השפע בוודאות יזרום עליכם. זה הכוח המושך של הכרת תודה. כשאנו מתכוננים למדיטציה, העבירו את המודעות שלכם אל הלב, וערערו במחשבה המרכזית של היום. היום אני זוכר להיות בהכרת תודה. עכשיו נתחיל במדיטציה. אנא מצאו תנוחה נוחה. הניחו את ידיכם בעדינות על הירכיים, כפות הידיים פונות כלפי מעלה, ובעדינות עצמו עיניים. ברגע זה ייכנסו פנימה, למקום של שקט פנימי, היכן שאנו חווים את הקשר שלנו עם האני הגבוה. שחררו כל מחשבה, התחילו להתבונן בשאיפות ובנשיפות שלכם. עם כל שאיפה ונשיפה, אפשרו לעצמכם להיות רגועים יותר, רפואיים יותר, נינוחים יותר ושלווים יותר. בעדינות, הכניסו את המנטרה הסנסקריט של היום. חזרו עליה בתודעתכם, ואפשרו לה לזרום בקלות. אום ורדה נם נמה. אום ורדה נם נמה. אני מזין את היקום, והיקום מזין אותי. בכל פעם שתמצאו את עצמכם מוסכים על ידי מחשבות, תחושות בגוף או רעשים בסביבה, פשוט תחזירו את תשומת הלב לחזרה מנטלית על המנטרה. המשיכו בבקשה במדיטציה. אני אמדוד את הזמן, ובסופו אצלצל בפעמון עדין, כדי לציין שהגיע הזמן לשחרר את המנטרה. אום ורדה נם נמה. אום ורדה נם נמה. עכשיו בדממה, בתודעה. אום ורדה נם נמה.
הגיע הזמן לשחרר את המנטרה. נא החזירו את המודעות אל הגוף. קחו רגע לנוח. שאפו ונשפו לאט ועמוק. כשאתם מרגישים מוכנים בעדינות, פיקחו עיניים. כשאתם ממשיכים עם יומכם, קחו את תחושת הכרת התודה איתכם. הזכירו לעצמכם את המחשבה המרכזית של היום. היום אני זוכר להיות בהכרת תודה. היום אני זוכר להיות בהכרת תודה. היום אני זוכר להיות בהכרת תודה. נמסטה.